כבוד היושב-ראש, רבותי חברי הכנסת, הרבה דובר בימים האחרונים על עמדתם של חברי הכנסת הערבים מעניין הגז. הגדילו לעשות שתי חברות כנסת מפלגת העבודה, שגרשה את הפלסטינים ממולדתם, שנשלה אותנו הרבה יותר מהימין, שרצחה עשרות אלפי פלסטינים, והם באים להטיף לנו מוסר. הגדילה לעשות אשת הצדק החברתי, חברת הכנסת סתיו שפיר, שמעולם לא דיברה איתי מילה, אפילו לא אומרת לי שלום, אני שקוף בשבילה. ערבים לא קיימים. גזענית, גזענית של שתיקה, גזענית של השקט, של ההתעלמות. יש גזענות כזאת, אני אלמד אותך מה זה. ספר לה מה זה הגזענות של ההתעלמות. שלא להגיד שלום, שלהתעלם מקיומו של בן אדם. מאז שאת בכנסת, מעולם לא דיברת איתי. שלום לא אמרת לי. אני מנסה כל כוחי להגיד לה שלום, ואת לא עונה. גזענית. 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 הימין הקיצוני, לפחות בני אדם, אומרים לך שלום, מחייכים לך. אפילו אנשי ישראל ביתנו מחייכים לנו. אבל מפלגת העבודה הם האבא והאימא של הגזענות. אתם המצאתם את הגזענות. מי שלקח לנו את הארץ, מי שגרש אותנו, לא אלה שאומרים מוות לערבים, אלא אלה שאמרו לנו, הבאנו שלום עליכם. בושה וחרפה. בושה וחרפה. מהנדסי הגזענות, מהנדסי האפליה, ההפקעה, האפליה. תתביישו לכם! תתביישו לכם! תתביישו לכם! זה שמאל זה? בושה וחרפה! בושה וחרפה! בושה וחרפה! בושה וחרפה! אני מכיר מה זה גזענות. יש גם דרך לגזענות, יש התנשאות. יש גם את ההתנשאות של בני, של האשכנזים, העשירים, המדושנים. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אני רוצה... תחזירו את האדמה שהפקעתם! תחזירו את האדמה שהפקעתם מאיתנו! אל תדברי איתנו! מתווה האדמה! חלוקה מחדש ומחדש של האדמה! אחר כך תדבר איתי! אחר כך תטיף לי מוסר! אחר כך! עומד על האדמה שלקחת ממני, שגנבת ממני ומשתין עליי ממעלה בשם האוניברסליות, בשם הערכים האוניברסליים. מפלגת העבודה, מי פגע בנו יותר, הליכוד או מפלגת העבודה? מפלגת העבודה כמובן. הליכוד בנה התנחלויות ליד היישובים הערבים. אתם בניתם את הקיבוצים שלכם, את הסוציאליזם שלכם, על החורבות של האדמות שלנו. ובאים, מדברים בשם צדק חברתי, בשם שמאל, מגלגלים עיניים למעלה. משתינים עלינו מלמעלה בשם האוניברסליות, בשם שמירה על ערכים. אתם המצאתם את האוניברסליות. אתם המצאתם את זה. לאומנים. ואתה אמרת, השר אקוניס, שאנחנו שמאלנים. אפילו לא מטריחים את עצמם לבדוק. כי הם לא עובדים עדכים. הם רוצים להיראות. סתיו שפיר רוצה להטיף למוסר. רוצה להטיף למוסר. עשתה חצי הפגנה על צדק חברתי, והיא רוצה להטיף מוסר. תתביישי לך. תתביישי לך. נא לסיים. תתביישי לך. נא לסיים. נא לסיים. אתה תדבר גם. אני יודע שאני... אתה יודע למה אני מפריע לך? כי אני צודק. כי אני אומר את האמת. תסתכלו בפנים. הפנים שלכם. מחוערות, מחוערות, מחוערות. חבר הכנסת זחאלקה, תודה רבה.